התנחלות, יש פה התיישבות, אבל העיר כבר ירדה, זאת אומרת היא נחלשה, והיא פורחת שוב בתקופת המלוכה, נחרבת בתקופה האשורית, הפרסית, סליחה, בכיבוש הפרסי, הבבלי, והאשורים בונים כאילו בשיבת ציון, כנראה נושבת מחדש, ולמעשה מאז זה יישוב עונתי כזה, אתם רואים כל מיני בדואים שגרים כאן ועוד. זה לגבי מה שנמצא כאן. בתקופת הברזל אחת אמרנו, הממצא הוא לא עשיר, זאת אומרת שכנראה לא היה מדובר בעיר גדולה, אבל מתחתנו יש מערכות קברים שנמצאו בהם למעלה מ-200 שלדים שנמצאים פה מתחתנו בכל הקומפלקס הזה של הכפר, ויש בו, אתם רואים, כל מיני חללים של מערות קבורה, חלקם הוסבו כנראה בהמשך לבורות מים, ויש בו מחילה למטה, כן, יש שם, לא, זה חפירות שוד או חפירות ארכיאולוגיות שאז בשיטה ההיא היו בונים בשיטת החפירות של כאילו בור בדיקה, אוקיי? יש פה עוד מחילה חשודה כמערת מסתור מתקופת בר כוכבה, כיוון שלערב לזה שהיא מחברת בין שתי בורות והיא מתעכלת, יש בה גם שקעים לנרות. צריך לבדוק את זה, צילמתי את זה ואנחנו נזכור את זה ונראה הלאה. אז זה מתקופת הברזל אחת, זאת אומרת תקופת ההתנחלות. סליחה. אוקיי, לפני שאני אמשיך על התל עצמו, אני אתן לכם עוד פעם סקירה על העמק, שפשוט תבינו לכם את ההרכב של העמק. דיברנו, שהיינו בביר אלבשה על דרך, אתם זוכרים, A1, דרך ויה מריס, דרך הים. היא ניצלה את הדרך הקצרה ביותר מג'נין לדרך נחל חדרה לכיוון הים, והיא עברה באופן טבעי על השול השמאלי, כי הוא יותר קרוב בבחינת רגליים. כשאתה הולך, אתה מרוויח פחות קילומטרים. בעמק כזה, שהוא עמק חקלאי, לא מבזבזים דרכים בתוך העמק. מבזבזים את הדרכים בשוליו. לכן אם אמרנו שהדרך הראשית של העמק עוברת למרגלות השוליים הצפוניים, הרי שכאן למרגלות השוליים הדרומיים, שמתחילים למעשה הפיצול, עוברת דרך אחרת שנקרא דרך A3. הדרך הזאת היא עוברת לאורך השוליים כאן, היא דרך משנית, אבל מוכרת, נכנסת, נפגשת עם הדרך שחוצת העמק מאותו דרך שאמרנו A1, ואתם רואים איפה שהכפר ערבה, כאן, בדיוק כאן במוצא הזאת, היא יוצאת ומגיעה אל העיר שומרון. אתם רואים עד היום יש שם את הכביש, איפה שהיער הזה, משם דרך עתיקה, היא מגיעה לשומרון הבירה, וגם לשכם. לשכם, בשביל להגיע לכאן, לעמק דותן, יש שני דרכים. דרך אחת היא, אפילו נעשה את זה כהקדמה, אנחנו נעשה את זה כהקדמה לבור יוסף, ונסביר את זה יותר. אם אני רוצה בתקופה הקדומה להגיע מחברון, להגיע לכאן, לעמק דותן, הרי שיש דרך אחת שהיא מאוד ברורה לי, זה דרך האבות, דרך גב ההר, ציר פחות או יותר, כן, מקביל לציר 60 של היום. אני מגיע עד שכם, הדרך ברורה, אין פיצול. הדרך רצה לאורך כל הדרך. כשאני רוצה להגיע משכם צפונה, יש שני דרכים, הדרכים מתפצלות, כדי להתגבר על כל ההתרוממות הזאת של רכס עיבל ורכס גריזים, צריך לבחור דרכים שמנצלות את התוואי הטופוגרפי הנוח. דרך אחת נקרא לה דרך המזרחית, מנצלת את העמקים של תרצה, זבבדה, קבטיה, והיא יוצאת באזור צומת קבטיה, צומת הטנק, מי שזוכר, שנמצא לפני בעל העמל, לפני העיר יבלם, יוצאת לכיוון העמק ומשם לכיוון ג'נין. אבל היא הגעה אחת לעמק, זו דרך אחת שמגיעה לעמק. דרך עתיקה משנית נזכרה על ידי אדם זרטל, מובילה מהדרך הזאת, ממש כאן למרגלותינו. עוברת כאן, חוצה את התל ליד הבורות ומגיעה ומתחברת עוד כאן. זה כל מיני דרכים כאילו משניות. דרך ראשית נוספת משכם, לוקחת את הדרך המערבית. היא עולה לכיוון הכללי של הרכסים, של היום שווי שומרון, סבסטיה, חומש וכולו וכולו, ומגיעה בסוף של דבר ויוצאת כאן אל העמק. אלו הם שני הדרכים. סליחה, אז איפה זה דרך המלך משכם צפונה? שכם צפונה? אין דרך המלך. חשבתי שזה מגיע עד לבנון. אין דרך המלך. אתה רוצה, אתה יכול לבחור במערבית, אתה יכול לבחור במזרחית. יוסף הצדיק, שהוא הולך, מגיע לשכם, כן? הוא מתבלבל. אוקיי, הוא הבין ש... בגלל שבצורת, רעב, צפונה יש יותר מרעה, הם הלכו צפונה. מה אומר לו הילך? אי מזה,
אי מזה, הוא מראה לו באיזה דרך, הוא עומד בצומת, הוא מראה לו אי מזה, כי שמעתי אומרים נלכה דותיינה. הוא לא אומר לו סתם, הלכו דותיינה, הוא אומר לו אי מזה, הוא מראה לו את הדרך. הלשון במקרא מדויקת, ואנחנו תכף נשב על בור יוסף ונראה עד כמה היא מדויקת. רק מי שיושב כאן איתנו היום יבין כמה הלשון במקרא מדויקת, אבל זה נשאיר לבור יוסף. במלחמת ששת הימים, חטיבה 45 הירדנית נמצאת מעבר הירדן, מחליט חוסיין, זו הייתה החטיבה הכי טובה שלו, טנקים משוכללים, להטיל את החטיבה הזאת למערכה פה בג'נין. הוא יודע שאם כובשים את ג'נין, כובשים את הפתח של עמק ישראל, עמק דותן, כל צפון השומרון הולך. מסע לילי מזורז, החטיבה עולה. איך היא עולה? חוצה את גשר אדם, גשר אדמיה, עולה דרך נחל תרצה, דרך מבוא השמש, מגיעה לשכם. עכשיו איך משכם היא מגיעה לדותן? מפצלים אותה, מי שהיה פה בקורס קצינים יודע, יש כוח משני וכוח עיקרי, נכון? הכוח העיקרי עולה על הדרך המערבית. סופו של דבר הוא יוצא כאן. הכוח המזרחי, כוח המשני, לוקח את המזרחית, מגיע לכיוון צומת קבטיה. בצומת קבטיה, רבותיי, בינתיים החטיבה הישראלית כובשת פה את כל זה, כן, כובשת כאן את כל הכפרים הקטנים האלה, למעלה שמה, באזור הזה של כופירת, על הרכס למעלה, בתוך מטע זיתים, נמצאים תותחי לונגטום, שמשתקים את כל נמל התעופה, נמלה התעופה בעמק ישראל, ומרישים את כל יישובי עמק ישראל, כוח קטן שבמקרה נשאר מאחורה, מגלה אותם, משמיד אותם, באמת זוכים פה להישגים נדרים, מגיעים, כובשים את ג'נין. רבותיי, כובשים את ג'נין. מה קורה אבל בינתיים? מזנבים בהם מאחור, הם לא יודעים, מאחור יש איום, המודיעין הישראלי לא עולה על זה. משאירים כוח חסימה קטן, כוח סביקה. הוא נשאר בעמק דותן, שם, סליחה, בקבטיה, צומת קבטיה, טנק אחד, רכב סיור, זחלם, זה הכוח. הכוח הזה בולם שליש מהחטיבה. מגיע עוד דופק 8 טנקים עד שהוא נפגע בעצמו, קרב גבורה יחיד מול רבים, וכמו שאמרתי, הקרב הגבורה הזה המשיך כאן לגשרון ולאמצע העמק וכולו וכולו. לא נתעכב היום על כל קרבות הגבורה, אבל מן הראוי להזכיר שלמרגלותינו התרחש קרב גבורה של מעטים מול רבים. חטיבה 45 הירדנית שנמצאת כאן חוטפת מכות כבדות, מתחילה במנוסה, ותוך כדי המנוסה שלה גם כן בפיצול כוחות, כוח אחד דרך עמק זבבדה לכיוון בזק, כוח אחד דרך נחל תרצה, וחיל האוויר וחיל הרגלים מצליחים להשמיד את החטיבה הזאת. אז זה כמה מילים בנוגע לעמק דותן ולקרב הקבורה שהתנהל כאן, אבל ראוי לזכור שהכוח הירדני ניצל דרך עתיקה שמוזכרת עוד מהמקרא. תכף נדייק שנגיע אליה. אני אוציא עכשיו את התנ"ך ואנחנו נקרא סיפור מעניין שקורה כאן על התל הזה. היום בלטרון. בלטרון, אתה נמצא היום בלטרון. גם השני. ביקרתי בצומת קבטיה לפני 10 חודשים עם ז'אב ואירליך, אחרי שירדנו מטל בלמה. בצומת קבטיה היום יש, היה מזמן, אבל היום הפלסטינים שיפצו את הבית קברות של החיל המשלוח העיראקי שהגיע לעזור להם במלחמה ונהרגו שם חיילים. יש שם בית קברות עיראקי שעכשיו יש שם אנדרטה ודגל פלסטין והכל, ואיפה שעמד הטנק יש כיכר השהיד, צומת השהיד. הכל זמני, אל תדאגו, אנחנו נתעשת על עצמנו חזרה, גם החלה לפעמים חולפת. גם מה חולפת? חוץ מיואינה, יואינה ימשיך לגור בפלסטין. תרשום מי ימשיך לגור בפלסטין, לא אתה. אוקיי, תשימו לב, סיפור מאוד מעניין. חבר'ה, אני אוהב לקרוא את הלשון היפה של המקרא, שימו לב. ומלך ארם היה נלחם בישראל, והוא מודאג, קורא לכל היועצים שלו, ויבאץ אל עבדיו למור, אל מקום פלוני אלמוני, סליחה, אל מקום פלוני אלמוני, תחנותי. הלכתי לחנות, לעשות איזה מערב.
וישלח איש האלוהים אל מלך ישראל למור, ישמר מעבור המקום הזה, כי שם הרם לחיתים. שמו לך שם הערבים. וישלח מלך ישראל אל המקום אשר אמר לו איש אלוהים, ויזירו ונשמר שם. לא אחת ולא שתיים. זאת אומרת, כל פעולה צבאית שמלך הרם עושה, המודיעין מגלה אותו. מלך ישראל יודע איפה המערבים שלו, איפה הנחתים שלו, איפה המגלן שלו נמצא, איפה הסיירת שלו. ויסייר לב מלך הרם על הדבר הזה, ויקרא אל עבדיו ויאמר אליהם, הלא תגידו לי מי משלנו אל המלך? מי משלנו אל המלך? רבותיי, הוא מודאג. מי משלנו אל מלך ישראל? מי המרגל? חבר'ה, יש לנו פה מישהו שתול. איפה אתה קורא? בתנ"ך. ספר מלכים פרק ה'. הבנתם את הדילמה של מלך הרם? פרק ו'. הוא כואב לו. ויאמר אחד מעבדיו, לא אדוני המלך, חס ושלום, אל תחשוד שיש לך פה איזשהו משטף או איזשהו מישהו שתול. כי אלישע הנביא אשר בישראל יגיד למלך ישראל את הדברים אשר תדבר בחדר משקפך. תבינים? זה ה-8200, זה לא המגלן. זה היה יותר טוב. זה יותר טוב. המגלן רואה, שם הערבים, המטכ"ל בודק, זה לא, זה 8200. זה ציטוטים. נרטין את השיחות שלך. ויאמר, אהה, 8200? אין בעיה. לכו וראו, איכהו, וישלח ויקחהו. אז כמובן אי אפשר לירט, אין וואטסאפים, אין ברירה, צריך להביא את ה-8200 אליך. אין אינטרנט. ויוגד לו למור, הנה בדותן. אוקיי? איפה אלישע? אומרים לו, המודיעין שלו, אומר לו, דותן. וישלח שם סוסים ורכב וחיל כבד. בשביל להביא את ה-8200 של היהודים, לא שולחים איזה פלגון פלחות כזה. רכב סוסים, חבר'ה חטיבה, על כל ציודה עולה. ויבואו לילה, ויקפו אל העיר. מה אנחנו לומדים אגב? ויקפו אל העיר, זה לא עיר פרזות. אי אפשר לשטוף אותה. יש חומות. וישכם משרת איש האלוקים לקום, ויצא, והנה חיל סובב את העיר, וסוס ורכב. המשרת קם בבוקר ככה, רלש יוצא, הופה, מסתכל מסביב מהחומות, טנקים, רגלים, דגלים. ויאמר נערו אליו, אדוני, היכן נעשה? כועס. אומר לו הנביא, ויאמר, אל תירא, כי רבים אשר איתנו, מאשר אותם. עכשיו תחשבו על התמונה הזאת. המשרת של אלישע, אלישע אומר לו, כי רבים הם איתנו, מאשר איתם. הוא ככה מסתכל, ככה אתה רואה ים כזה, מסתכל, ככה, מסתכל עוד הפעם. אומר, טוב, הנביא כנראה היום לוקו-לוקו. מה קרה לו? והתפלל אלישע. אלישע כנראה שמע את הרהורי ליבו של הנער. ויאמר השם, פקח נא את עיניו ויראה. ויפקח השם את עיני הנער ויר. והנה ההר מלא סוסים ורכב אש סביבות אלישע. טוב, צבא שכזה, באמת צריך תפילה שהקדוש ברוך הוא ייתן לו לראות. אבל אז מבין הנער הזה שאלישע זה לא סתם איזה נביא. זה לא גחזי המצורע לפני זה שניסה והבין. כנראה זה איזה נער אחר. אבל הנה שימו לב, הוא פוקח את עיניו, מה הוא רואה? וירדו אליו, ויפלל אלישע אל השם, ויאמר, אחנה את הגוי הזה בסנברים, ויקם בסנברים כדבר אלישע. תראו איזה שובב הנביא הזה. הנביא לפניו אליהו, שהיו מגיעים אליו פלוגות חיילים לעצור אותו, לא מכה בסנברים ולא פקחנה, מוריד אש מהשמיים סטייקים. נכון? מגיעים הפה, זוכרים את הסיפור על החיל הראשון, שר החמישים הראשון שעולה עליו, באנו בפקודת המלך לעצור אותך, ותרד אש מהשמיים, פרגיות. מגיע אחר כך המנה השנייה, סטייקים. השלישי מבין שהוא הולך להיות כנראה המתאבנים, מגיע ותחיל להורחימו. תעשה לי טובה, אל תשרוף אותי. אלישע יותר שובב, יותר יצירתי. שימו לב מה הוא עושה. ויאמר אליהם אלישע, לא זו הדרך ולא זו העיר. חבר'ה, ה-GPS שלכם, ה-Waze שלכם, יטעה אתכם. לכו אחריי, והוליכה אתכם אל האיש אשר תבקשו. ויולך אותם שומרונה. חבר'ה, הוא מביא אותם עד לעיר הבירה של המלך, איפה יושבים כל הצבא? עד לשם. ויקרבו עם שומרון, ויאמר אלישע השם, פקח את עיני אלה. ויראו ויפקח השם את עיניהם, ויראו ועיניהם בתוך שומרון. ויאמר מלך ישראל אלישע כראותו אותם, אהכה, אהכה אבי? כאילו מופתע, חבר'ה. לתוך העיר שומרון, חטיבות, שיריון, יורדים ככה, שמאל ימין אחרי הנביא.
אומר לו, תגיד לי מה, יאללה, כאילו, אמבוש. ויאמר, לא תכה. לא תכה. למה לא תכה? אשר שבית בחרבך ובקשתך אתה מכה. חבר'ה, זה לא חוכמה, זה לא מלחמה שלך. וגם לא שלי, אני נביא מסכן, אני חיללתי בחליל אנלין, צבא שלם הלך אחריי בגלל הקדוש ברוך הוא. מה תעשה? שים לחם ומים לפניהם ויוכלו וישתו ויוכלו לאדוניהם. תשפיל אותם. תחשוב את מפקד החטיבה מגיע למלך הרם, אומר לו, איפה היית? בשומרון. שומרון? מה עשית בשומרון? שותיתי קפה. ויכרה להם קרה גדולה, ויאכלו וישתו וישלחו וילכו אל אדוניהם. טוב, את השיחה שהיה להם עם אדוניהם, אנחנו רק יכולים לדמיין, רמז קטן לתוצאה נותן לנו המקרא, ולא יאספו עוד גדודי הרם לבוא בארץ ישראל. בסדר? מלך הרם אמר, תעזוב אותי, לא 8200, לא מתקה, לא מגלן, אני את החיילים שלי לשתות קפה בשומרון, יותר לא שולח. למדנו רבותיי מהמקרא, הסיפור היפה הזה, באמת סיפור יפה, שהעיר דותן מוקפת בחומות. אכן, בחפירות שאנחנו חופרים כאן, המטר הזה נחפר, מוצאים שבתקופת המלוכה, תקופת הברזל 2 זה נקרא, העיר כאן מוקפת בחומות, מבוצרת. מתאים בהחלט לתיאור התנכי המקראי כפי שהוא. אז זה סיפור אחד על דותן. הסיפור השני, אנחנו נרד עכשיו למרגלות בור יוסף, אנחנו נספר אותו שמה. אנחנו נרד חזרה אנחנו נרד משם, למרות שזה קצת ירידה יותר תלולה, אבל בגלל העיקוף הגדול לא נעשה את זה. אנחנו נרד משם, לרדת בזהירות, נשב סביב בור יוסף, ונראה מקרא מדויק כמה הספר הזה דברי אלוקים חיים.